לפני 10 שנים, בעקבות בעיות בריאות, נחשפתי לגישת הבריאות הטבעית. גישה ששינתה את מצבי הרפואי מקצה לקצה. התחלתי לאכול הרבה יותר פירות וירקות, והמטבח שלי התחיל להשתנות. באופן טבעי, ואחרי שלמדתי על בשרי את הנזקים של אורח חיים שאינו בריא, רציתי מאוד שגם הילדים שלי יצטרפו. רציתי שהם יתחילו לאכול בריא. לצערי, זה ממש לא הלך כמו שרציתי. כל פעם ניסיתי בדרך אחרת, חוויתי תסכולים, התייאשתי, ולאט לאט למדתי על בשרי את הדרך איך לעשות את הדברים בצורה חכמה. למדתי איך להביא את הילדים לאורח חיים בריא ומאוזן, בלי מלחמות. בהדרכה הקרובה שלי אני מדברת בדיוק על זה, על איך להרגיל את הילדים לאורח חיים בריא, בשמחה ובכיף ובלי אנרגיות שליליות. ההדרכה חינם, אבל מספר המקומות מוגבל. אז חפשו את הלינק פה מסביב ותירשמו. להתראות.